פרק כ"ד. ואברהם זקן בא בימים, ואדוני ברך את אברהם בכל. ויאמר אברהם אל עבדו זקן ביתו, המושל בכל אשר לו, שים נא ידך תחת ירחי. ואשביעך באדוני אלוהי השמים ואלוהי הארץ, אשר לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני, אשר אנוכי יושב בקרבו. כי אל ארצי ואל מולדתי תלך, ולקחת אישה לבני ליצחק. ויאמר אליו העבד, אולי לא טובה האישה ללכת אחרי אל הארץ הזאת, ההשב אשיב את בנך אל הארץ אשר יצאת משם. ויאמר אליו אברהם, הישמר לך, פן תשיב את בני שמה. אדוני אלוהי השמיים, אשר לקחני מבית אבי ומארץ מולדתי, ואשר דיבר לי ואשר נשבע לי לאמור, לזרעך אתן את הארץ הזאת, הוא ישלח מלאכו לפניך, ולקחת אישה לבני משם. ואם לא תובע האישה ללכת אחריך, וניקית משבועתי, זאת רק את בני לא תשב שמה. וישם העבד את ידו תחת ירך אברהם אדוניו, וישבע לו על הדבר הזה. ויקח העבד 10 גמלים מגמלי אדוניו וילך, וכל טוב אדוניו בידו, ויקום וילך אל ארם נהריים, אל עיר נחור. ויברך הגמלים מחוץ לעיר, אל באר המים, לעת ערב, לעת צאת השואבות. ויאמר, אדוני אלוהי אדוני אברהם, הקרא נא לפני היום, ועשה חסד עם אדוני אברהם. הנה אנוכי ניצב על עין המים, ובנות אנשי העיר יוצאות לשאוב מים. והיה הנערה אשר אומר אליה, התינה חדך ואשתה, ואמרה שתה, וגם גמליך אשקה, אותה הוכחת לעבדך ליצחק, ובה אדע כי עשית חסד עם אדוני. ויהי הוא טרם כלה לדבר, והנה רבקה יוצאת, אשר יולדה לבתואל בן מלכה, אשת נחור אחי אברהם, וחדה על שכמה, והנערה טובת מראה מאוד, בתולה ואיש לא ידעה. ותרת העינה, ותמלא חדה ותעל. וירוץ העבד לקראתה, ויאמר, הגמיעיני נא מעט מים מקדך. ותאמר, שתה אדוני, ותמהר ותורת כדה על ידה, ותשקהו, ותחל להשקותו, ותאמר, גם לגמליך אשאב, עד אם כלו לשתות. ותמהר ותער כדה אל השוקת, ותרוץ עוד אל הבאר לשאוב, ותשאב לכל גמליו. והאיש משתאה לה, מחריש לדעת, ההצליח אדוני דרכו אם לא. ויהי כאשר כלו הגמלים לשתות, ויקח האיש נזם זהב, בקע משקלו, ושני צמידים על ידיה, 10 זהב משקלם. ויאמר, בת מי את? הגידי נא לי, היש בית אביך מקום לנו ללין? ותאמר אליו בת בתואל, אנוכי, בן מלכה אשר ילדה לנחור. ותאמר אליו גם תבן גם מספו רב עמנו, גם מקום ללון. וייקוד האיש וישתחו לאדוני, ויאמר, ברוך אדוני אלוהי אדוני אברהם, אשר לא עזב חסדו ואמיתו מעם אדוני, אנוכי בדרך נחני אדוני, בית אחי אדוני.
ותרץ הנערה ותגד לבית אמה כדברים האלה. ולרבקה אח ושמו לבן, וירץ לבן אל האיש החוצה אל העין. ויהי כראות את הנזב ואת הצמידים על ידי אחותו, וכשומעו את דברי רבקה אחותו לאמור, כה דיבר אלי האיש, ויבוא אל האיש, והנה עומד על הגמלים על העין. ויאמר, בוא ברוך אדוני, למה תעמוד בחוץ, ואנוכי פיניתי הבית ומקום לגמלים? ויבוא האיש הביתה, ויפתח הגמלים, וייתן תבן ומספו לגמלים, ומים לרחוץ רגליו, ורגלי האנשים אשר איתו. ויושם לפניו לאכול, ויאמר, לא אוכל עד אם דיברתי דברי, ויאמר, דבר. ויאמר, עבד אברהם אנוכי, ואדוני ברך את אדוני מאוד, ויגדל וייתן לו צאן ובקר וכסף וזהב ועבדים ושפחות וגמלים וחמורים. ותלד שרה אשת אדוני ון לאדוני אחרי זקנתה, וייתן לו את כל אשר לו. וישביעני אדוני לאמור, לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני אשר אנוכי יושב בארצו. אם לא אל בית אבי תלך ואל משפחתי ולקחת אישה לבני. ואומר אל אדוני, אולי לא תלך האישה אחרי? ויאמר אלי, אדוני אשר התהלכתי לפניו, ישלח מלאכו איתך והצליח דרכך, ולקחת אישה לבני ממשפחתי ומבית אבי. אז תנקה מעלתי, כי תבוא אל משפחתי, ואם לא ייתנו לך, והיית נקי מעלתי. ואבוא היום אל העין ואומר, אדוני אלוהי אדוני אברהם, אם יש חנה מצליח דרכי, אשר אנוכי הולך עליה, הנה אנוכי ניצב על עין המים, והיה העלמה היוצאת לשאוב, ואמרתי אליה, השקי נינה מעט מים מקדך, ואמרה עלי גם אתה שתה וגם לגמליך אשאב, היא האישה אשר הוכיח אדוני לבין אדוני. אני טרם אכלה לדבר אל ליבי, והנה רבקה יוצאת וחדה על שכמה, ותרת העינה, ותשאב, ואומר אליה, השקי נינה, ותמהר ותורת חדה מעליה, ותאמר שתה, וגם גמליך אשקה, ואשת, וגם הגמלים השקעת. ואשאל אותה ואומר, בת מי את? ותאמר, בת בתואל בן נחור, אשר ילדה לו מלכה, ואשים הנזם על אפה, והצמידים על ידיה. ואקוד ואשתחווה לאדוני, ואברך את אדוני אלוהי אדוני אברהם, אשר הנחני בדרך אמת, לקחת את בת אחי אדוני לבנו. ועתה אם ישכם עושים חסד ואמת את אדוני, הגידו לי, ואם לא, הגידו לי, ואפנה על ימין או על שמאל. ויען לבן ובתואל ויאמרו, מאדוני יצא הדבר, לא נוכל דבר אליך רע או טוב. הנה רבקה לפניך, קח ולך. ותהי אישה לבין אדונך כאשר דיבר אדוני. ויהי כאשר שמע עבד אברהם את דבריהם, וישתחו ארצה לאדוני, ויוצא העבד כלי כסף וכלי זהב ובגדים, וייתן לרבקה
ומגדנות נתן לאחיה ולאמה. ויוכלו וישתוהו והאנשים אשר עמו, וילינו ויקומו בבוקר, ויומר שלחוני לאדוני. ויומר אחיה ואמה, תשב הנערה איתנו ימים או עשור, אחר תלך. ויומר עליהם, אל תאחרו אותי, ואדוני הצליח דרכי, שלחוני ואלך לאדוני. ויאמרו, נקרא לנערה ונשאלה את פיה. ויקראו לרבקה ויאמרו אליה, התלכי עם האיש הזה, ותאמר אלך. וישלחו את רבקה אחותם ואת מניקתה ואת עבד אברהם ואת אנשיו. ויברכו את רבקה ויאמרו לה, אחותנו את, היי לאלפי רבבה, וירש זרעך את שער שונאיו. ותקום רבקה ונערותיה, ותרכבנה על הגמלים, ותלכנה אחרי האיש, ויקח העבד את רבקה, וילך. ויצחק בא מבו, באר לחי רואי, והוא יושב בארץ הנגב. ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב, ויישא עיניו וירא, והנה גמלים באים. ותישא רבקה את עיניה, ותרא את יצחק, ותיפול מעל הגמל. ותאמר אל העבד, מי האיש הלזה ההולך בשדה לקראתנו? ויאמר העבד, הוא אדוני. ותיקח הצעיף ותתקס. ויספר העבד ליצחק את כל הדברים אשר עשה. ויביאה יצחק האוהלה שרה אמו, ויקח את רבקה, ותהי לו לאישה, ויאהביה, וינחם יצחק אחרי אמו.